אנחנו נמצאים היום בשנים האחרונות במלחמה קשה של השלטון נגד התורה הקדושה. כל פעם בא בצורות אחרות, בדרכים אחרות, אבל המכנה המשותף שבכולם, שלא רק שהם לא רוצים שהתורה תתפתח בעם ישראל, אלא הם רוצים להקטין את התורה. ואנחנו צריכים לא להיגרר אחריהם, לא להיכנע להם, כמו שכתוב, מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. אנחנו רואים בנס של מגילת אסתר, אחרי שצמו כמה ימים כל העם, אסתר המלכה הלכה לאחשוורוש, בסתימת נפש, כמו שאמרה למרדכי, משמיים עזרו לה. אז מה היה צריך לכאורה מיד לבקש, להתחנן על המה ועל מולדתה? לא. היא אמרה, יבוא המלך ואמן אל המשתה אשר אסתר הלילה. מגיע המשתה, שהוא אומר, שואל אותה, מה בקשתך? עד חצי המלך תעס. יבוא המלך ואמן המשתה שמחר. מה קרה? למה היא חיכתה? כתוב בחז"ל, למה נתחייבו באותו אותה הגזרה הקשה הזאת? בגלל שנהנו מסעודתו של אותה רשע. בשביל לתקן, לבטל את הגזרה, צריך שיחזרו בתשובה על זה. לכן אחד הדברים שעשו שצמו לתקן, שנהנו מהסעודה הלא טובה. אבל אסתר המלכה ראתה ברוח קודשה שזה לא מספיק. מה גרם להם שנהנו מסעודתו של אותו רשע? אם בגלל האוכל הטעים, בשתייה הטעימה, אנחנו נסדר את זה גם בבית. היה להם דבר שיש אותו בכל הדורות לרוב האנשים. איזו הסתכלות על המלכות כאיזה משהו נעלה, התחנף למלכות, להתקרב למלכות, כל משהו של זה, ואת זה רצתה לתקן.